יום הולדת 25 הוא זמן טוב לסיכום ביניים של הקריירה של הדוגמנית הישראלית הכי מצליחה בשנים האחרונות. רפאלי לעומת זאת לא ססה לסכם. אני לא רוצה. למה, מה זה קשה? זה אחלה גיל, תראי כמה הספקת. כן, אבל אתה יודע, אני בכלל רוצה להישאר בת 16 לנצח, אז 25 נראה לי כזה כבר גדול מדי. אבל אני מקבלת את זה באהבה. נסע. היא החלה לדגמן כמעט ברגע שנולדה, בגיל 8 חודשים כבר לקחה אותה אימא ציפי לוין להשתתף בפרסומות. תרכזי לי ריקודי בטן. טוב, ממש, עם שתי ידיים. בגיל 5 היא כבר הופיעה בתוכניות טלוויזיה. בר רפאלי, ראש העיר הצעירה של עיר ערוץ הילדים הצעירה. אני לא כל כך מעוניינת בלהיות כוכבת. אבל את הכניסה הגדולה שלה לעולם האופנה היא חייבת למעצב גדעון אוברזון, שבחר בה כשהייתה רק בת 16 לסגור את סוגת בגדי הים שלו בבגד ים קטנטן שלא השאיר הרבה מקום לדמיון. אין ספק, זה הקצפת, זה המנה האחרונה. מיד לאחר הצוגה המפורסמת לועקה רפאלי כמעט לכל קמפיין אפשרי, אבל עדיין רק כחיזוק לדוגמניות המובילות, יעל בר זוהר. מדהימה. סנדי בר. ועדי נוימן. זה ככה זה החיים, נראה לי כיף. תדעת, יש לך תקופה של שנים וצריך למצות כל יום. תוך זמן קצר זיהו הפרסומאים את הפוטנציאל של רפאלי ונתנו לה להוביל את הקמפיינים. ביי רפאלי. ולא רק בישראל, גם בחול החלו הפנים של בר להתנוסס על שערי המגזינים הנחשבים, והיא מצאה את עצמה מבלה על הקו שבין ישראל לבין בירות האופנה בעולם. אורח חיים שנשמר עד היום. בוא נגיד שאם הייתי סובלת מדי אז לא הייתי עושה את זה, יש לי זכות הבחירה. אם זה קל, נראה לי שכל אחד אוהב להתייחס לבעיות שלו ולהגיד שהחיים שלו קשים. מלבד הדוגמנות, רפאלי גם עשתה הרבה כותרות בזכות בני זוג מפורסמים שלה. המפיק ואיש העסקים גיא מאירי היה החבר הראשון כשהייתה רק בת 17 והוא בן 25. בהמשך יצא גם עם אורי אל נתן, בנו החורג של המיליונר ארווין אייזנברג, אריאל רוטר, יורש העצר לבית קסטרו, וגם השחקן האמריקאי דיוויד שרבט, כוכב משמר המפרץ. שמה נקשר גם ברווק גיא גיאור, והודבק לה גם רומן עם בנו של בבו קובו, עודד. בדרך היא גם הספיקה להתחתן כדי להשתחרר מהשירות הצבאי ומיד לאחר מכן התגרשה, מה שגרר ביקורות רבות בארץ. אני משתדלת לא להצטער על דברים שעשיתי, כי אני רק חושבת שבטעויות רק לומדים, אם לא שוגים אז לומדים. בארבע השנים האחרונות היא מנהלת מערכת יחסים עם השחקן ההוליוודי ליאונרדו דיקפריו, זוגיות שהפכה אותה למבקרת קבועה במדורי הרכילות בעולם כולו. Check out the new lovely lady on his arm, model bar Rafaeli. את יום ההולדת ה-25 היא תבלה בלוס אנג'לס עם מעט זמן לחגיגות. האמת שכל שנה מסיבת היום הולדת שלי ענקית. בדרך כלל חברים שלי מארגנים את זה. יש לי חבר שיש לו מועדונים וכל שנה עושה את זה טוב במועדונים. אבל מה שהיא לא יודעת זה שמצפה להפתעה נעימה מהחברות הכי טובות שלה. תמיד היום הולדת של בר הזה, יום הולדת גרנדיוזים כאלה מאוד, והם הרבה פאן, הרבה שמחה. אנחנו עושות אלה עכשיו, היום בלילה, בלוס אנג'לס, היא לא יודעת שאנחנו מגיעות, זה הפתעה. נצא שופינג, הכל, מסיבות, מה שאפשר. בני המשפחה כבר רגילים לברך אותה מרחוק. הילדה הקטנה שגידלתי, גדלה משהו. מה אפשר לאחל לה לגיל 25? אני לא יודע מה נשאר לאחל לה כבר, אני חושב שהיא בטופ של הטופ של הטופ של הטופ, אבל בואו נקווה שזה רק התחלה. אני מאחלת לה כל טוב, ושיהיה לה הרבה מזל בחיים, והכי חשוב שתהיה לבריאה. גם השאיפות שלה לגבי עצמה הן מקצועיות ברובן. יש עוד כמה דברים שהייתי רוצה להוכיח לעצמי מבחינת קריירה, עוד כמה מקומות בעולם שהייתי רוצה לראות. ועוד כמה חודשים של חופש, עוד 5 שנים. אני מקווה שאני אעבוד קצת פחות קשה. שיהיה בריאה ומאושרת, ושכל הסרטים הזה יהיו בריאים ומאושרים גם כן. ומה לגבי חתונה? רפאלי לא ממהרת. אמא, ב5 שנים הקרובות, זה נראה לי קצת לא ריאלי, אבל אולי, בתקווה. למה לא?